בואו נעשה עסק עם אייל פז, הפודקאסט שבו נבין איך אפשר לעזור לעסק שלכם לצמוח טוב יותר, מהר יותר ובטוח יותר. נדבר על אנשים, עסקים, פיננסים ומה שביניהם. שלום לכם ובוכים הבאים לפרק חדש של בואו נעשה סק עם אייל פז. היי איל, מה קורה? מעולה, שמח להיות פה שוב. לגמרי, גם אני שמח שאתה כאן, כי אנחנו הולכים לדבר על עוד נושא מרתק בעיניי, שזה, אתה יודע, על איזון בעסקים. אנחנו מדברים הרבה על איזון בהקשר של עסקים, אם זה לאזן בין העבודה לבית, בין החיים לעבודה, אבל פה אנחנו הולכים לדבר על נקודת האיזון הפיננסית, על למצוא את המקום שבו הכנסות העסק והוצאות העסק מתאזנות. והרבה עסקים, אה, בטח בשנים הראשונות שלהם, מתקשים להגיע לנקודה הזו, מתקשים להבין אותה בכלל. אני חושב שזה פרק שכל מי שעושה אה, עסקים מתחילת דרכו, אפילו קצת לא מוצא את עצמו בהם, אה, את הידיים והרגליים מבחינה עסקית, יכול ככה מאוד ליהנות מהפרק הזה. אז בוא נדבר קודם כל בכלל על מהי נקודת איזון. נכון, הנקודה הזאת של נקודת איזון, הרבה פעמים כשבאים להקים עסק, או יש כאלה שכבר הקימו עסק ולא אה, חישבו אותה, אז לא, לפעמים לא מבינים איך יכול להיות שאני מבאת כל כך הרבה. אני גם אבל איפה הרווח? איפה הכסף? אז התפקיד של נקודת האיזון זה לבחון את רמת ההוצאות שיש לעסק, גם ההוצאות הקבועות וגם ההוצאות המשתנות ועוד מעט ניגע בזה, לבין רמת ההכנסות שאנחנו צריכים רק כדי להגיע ל-0.0, בדיוק לאיזון הזה שדיברת עליו, כדי שנדע בכלל מה אנחנו צריכים וכמה אנחנו צריכים ובאיזה מחיר אנחנו צריכים למכור את המוצרים שלנו ואת השירותים שלנו, כדי שנוכל, קודם כל שהעסק בכלל יוכל להחזיק את עצמו, וזה עוד לפני שהרווחנו אפילו שקל אחד. לגמרי, לא רק שלא הרווחנו שקל אחד, אלא באמת גם יש הרבה אנשים, שוב, שיש להם עסקים, כמו שאתה אומר, הם עובדים מאוד מאוד קשה ולא מבינים למה העסק שלהם מפסיד. אז כנראה יכול להיות שאחת מהסיבות היא נקודות האיזון, זאת אומרת הם לא יודעים מה באמת היעד או המטרה המינימלית לפחות שהם צריכים להגיע אליה בחודש כי אנחנו לא פתחנו עסק בשביל להפסיד, פתחנו עסק לפחות בשביל לא להפסיד, נכון? <laughs> להרוויח זה כבר סיפור אחר, זה כבר אתה יודע כן. לשלבים מאוחרים יותר, אבל לפחות לא להפסיד בעסק, <laughs> לכן נכון. הנקודה הזאת כל כך חשובה. ולכן הקטע שכשפותחים עסק או שמקימים מחלקה חדשה, או רוצים אפילו לתמחר מוצר חדש אפילו שיש לך עסק כבר קיים, אתה רוצה לדעת האם לפתוח מחלקה, האם לייצר מוצר חדש, אתה צריך לבחון מהי נקודת האיזון שלו. זאת אומרת, מתי רמת ההוצאות שאתה מוציא על המוצר ביחס להוצאות הישירות והעקיפות שלו, יתאזנו ביחס, לכ... מה, כמה אתה צריך למכור כדי להגיע לאותה נקודת איזון. כי בסופו של דבר זה עוזר לך לבחון האם המחלקה, או אפילו אם העסק הפסדי או רווחי, זה עוזר לך לבחון האם אתה שולט בעסק או אתה יכול, אתה בתהליך של איבוד שליטה, הרבה פעמים זה עוזר לזהות האם רמת המחירים שלנו, מודל התמחור שבנינו הוא נכון, זאת אומרת זה אחד הכלים המרכזיים אם לא הכלי לזהות את התהליך הפיננסי בתוך העסק. מדהים, בואו באמת נתחיל לפרט על איך עושים את זה, דיברת קצת גם על הוצאות קבועות וגם על משתנות אז יש פה באמת הרבה מאוד פרמטרים ואלמנטים שאנחנו צריכים להתחשב בבניית הנקודה הזו, אז בואו קצת נתחיל לדבר על איך עושים את זה. מעולה, אז קודם כל אנחנו צריכים להבין מה זה הוצאות קבועות ומה זה הוצאות משתנות. נעשה סדר. הוצאה קבועה היא הוצאה שעסק מוציא, שהיא לא תלויה בשימוש יתר. זאת אומרת, אם אני, אשת... אני שוכר מקום ואני משלם עליו עשרת אלפים שקלים בחודש, אותו משרד, אותו, אותה חנות, אותה מקום שאני אפעל, העשרת אלפים שקלים האלה אני צריך לשלם אותם בשנה הקרובה או לכל חודש שאני צריך גם אם אני משתמש במקום וגם אם אני לא משתמש במקום אז זוהי הוצאה קבועה אם קנינו רכב ואנחנו עכשיו על בסיס קבוע משלמים את ה... לקחנו הלוואה לא משנה אם בליסינג או בהלוואה מהבנק, סיים סיים, okay. אנחנו בעצם צריכים לשלם את ההלוואה, לא משנה אם נשתמש ברכב או לא נשתמש ברכב, אותו דבר את הביטוח של הרכב, אותו דבר את הטסט של הרכב וכולי. אז הוצאה קבועה היא הוצאה שהיא לא תלויה אם אנחנו נשתמש בה, בשירות או במוצר הזה או לא נשתמש. מעולה. אבל. האם עד כאן אנחנו נשארים על מה זה הוצאה קבועה? מבחינתי כן. יפה, זאת אומרת שהוצאה קבועה אין לה שום תלות בשימוש. מכאן אנחנו מגיעים להוצאה משתנה. הוצאה משתנה היא הוצאה שתלויה בכמה אנחנו עומדים להשתמש במוצר או בשירות. אבל יש, עשית פה דיוק קטן שאני חושב שמאוד מאוד חשוב, שימוש יתר. נכון. זאת אומרת, יכול להיות שאני לוקח חנות מסוימת, בסדר? בונה שיהיו לה שעות פתיחה משמונה בבוקר עד ארבע חצי הוריים, mm -hmm. ואני יודע שצפויים להגיע לי פחות או יותר עשרים אנשים בשעה, אז אני יכול להביא שני אנשים, וזה מספיק, אני עושה איזשהו חישוב כזה, שמחירות, כזה מסודר, שתדעיין של מכירות, כן, של אבל אם זה חוצה את הדבר הזה, זאת אומרת, אני לצורך העניין צריך להרחיב את שעות הפתיחה, אני רוצה לעבוד עד שבע בערב, אז אני לא יכול לקחת אה, אה, את אותם אנשים ולגרום אה, להם לעבוד משמונה בבוקר עד תשע בערב, זאת אומרת, אני צריך להוסיף עוד אנשים, וזו באמת יכול להיות הוצאה משתנה שלי, או לצורך העניין, אה, איזשהו הפנינג מיוחד שאני מתכנן בחנות, שיבואו במקום עשרים אנשים בשעה, חמש מאות אנשים בשעה, אז mm -hmm. אני צריך להביא אנשים ותוספת. זאת אומרת, ככל ש... זאת אומרת, יש שימוש רגיל שאני צופה אותו, שאליו אני באמת בונה את כוח האדם שלי, בונה את, ה, את ההוצאות שלי, ויש שימוש שהוא עובר את הדבר הזה, שבשבילו אני צריך להביא עזרה מיוחדת. נכון, אז מה שאתה אומר עכשיו הוא מדויק, כי על זה הרבה פעמים נחלקים אנשי הפיננסים, אנשי ראיית החשבון, האם כוח אדם הוא הוצאה משתנה או הוצאה קבועה. על פניו היא הוצאה משתנה, כי אני מעסיק עובדים אם אני צריך עובדים. אם אני לא צריך עובדים, אני בעצם לא מעסיק. אם אני צריך יותר עובדים, או יותר שעות עבודה, אפילו לעובד רגיל, אם הוא נשאר שעות נוספות, אם אבל אם הוא יישאר שעות נוספות, הרי הוא יקבל עוד כסף על כל שעה נוספת. אז השעות הנוספות הן ההוצאה המשתנה. ולכן אנחנו צריכים לחלק את זה בין הדברים שהם הסטנדרטיים, שבכל מקרה זה רצפת הייצור בעסק. זאת אומרת, אם העסק שלי, המינימום של כוח האדם שלו הוא איקס מסוים, אז זה בוודאות אני אוציא. ברור שאני יכול לפטר את העובדים, אבל זה לא המטרה. המטרה של עסק היא שהעסק יפעל. ולכן יש איזושהי נקודת מינימום, שבה אנחנו חייבים את כמות העובדים שיהיו בעסק. נגיד מישהו שידליק את האור בבוקר, אוקיי? מישהו שיהיה דמות בחנות או השומר בעמדה, בסדר? מישהו חייב להיות שם. עכשיו אנחנו נכנסים לעניין מה היא עוד בעצם הוצאה משתנה. הוצאה משתנה היא כל דבר שיש לו שונות בהתאם לביקוש, זאת אומרת, או לצפי ביקוש. זאת אומרת, אם אני מפעיל את העסק שלי שמונה שעות או 24 שעות, אז יש הבדל בכמות החשמל שהוא צורך, בכמות אולי כוח האדם שהוא צורך וכולי. זאת אומרת, אנחנו צריכים לשים לב כמה אנחנו משתמשים יותר. אם יש לי אנשי מכירות בעסק, אם הם נוסעים אלף קילומטרים בחודש, או שלושת אלפים קילומטר בחודש, אז ברור שזו הוצאה אה, משתנה. אבל אנחנו כנראה נניח שאם יש לי אנשי מכירות, ואני צופה שהרצפה המינימלית אה, לכמות הפגישות היא אלף קילומטרים בחודש נגיד שזה מייצג איזושהי כמות גבישות מסוימת אז כנראה שזאת תהיה הוצאה קבועה כי זה המינימום שהם צריכים ללכת אליו ולכן התפקיד שלנו הוא לזהות מהי הוצאה קבועה ומה היא הוצאה משתנה עכשיו אנחנו לא סתם מתעכבים על הדיוק הזה בין הוצאה קבועה למשתנה ודרך אגב לאקסל שנכין של למצוא את נקודת האיזון זה לא ממש משנה אם שמנו את זה בטור של ההוצאה הקבועה או, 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 או בטור של ההוצאה המשתנה בסופו של דבר הוצאה זה הוצאה התפקיד שלנו לזהות מתי זה הוצאה קבועה ומתי זה משתנה, היא ככל שאנחנו נדע מה משתנה ומה קבוע, נוכל לקבל החלטות שונות. זאת אומרת, נניח שהיא הוצאה משתנה, אז אני יודע שאם אני אגביר את כמות המכירות, אז יהיה לי גם גידול בהוצאה המשתנה. לעומת זאת, בהוצאה קבועה, אם היא הוצאה קבועה, גם אם אני אגדיל את כמות המכירות ואת כמות שעות העבודה שהעסק שלי פעיל, במקום שבע שעות ביום, או שמונה שעות ביום, הוא יעבוד עשרים וארבע שעות ביום, זה לא יעלה לי את זאת אומרת שהנקודות האלה יעזרו לי לנהל נכון יותר את התחשיב של נקודת האיזון. מעולה. אז בואו עכשיו אחרי ששמנו את ההבדלים בין הוצאה קבועה ומשתנה, בואו נדבר על איך אנחנו אה, אה, מחשבים אותה. דיברת קצת על אקסל, זה בהחלט כלי שיכול לעזור לנו. מאוד. נכון. קודם כל, אנחנו צריכים לזהות בעצם, אחרי שזיהינו מהם ההוצאות הקבועות שלנו ומהם ההוצאות המשתנות, אנחנו צריכים לדעת אה, מה הס, המספר. נכון, נגיע למספר מסוים. מספר הקסם. זה איזשהו מספר שאנחנו יודע שההוצאות הקבועות שלי עם X, ההוצאות המשתנות שלי עם Y. דרך אגב, הרבה פעמים עם הוצאות משתנות אנחנו צריכים להניח הנחות יסוד. כי את ההוצאות הקבועות, נניח שאני די יודע כמה יעלה לי לשכור מקום, אני יודע. אבל uh, כמה עובדים אני צריך, uh, כמה שעות עבודה, כמה קילומטרים הם ייסעו, כמה דלק זה יבזבז וכולי וכולי וכולי. אז יש פה דברים שאנחנו צריכים להעריך אותם, אוקיי? אבל נניח שעשינו איזושהי הערכה מסוימת והגענו לאיז אז עכשיו אנחנו יודעים בעצם מהם מה ההוצאות שלי, מהם מה ההוצאות הקבועות ומהם ההוצאות המשתנות. ועכשיו, אם אני לוקח רגע את ההוצאות המשתנות לרגע, ואומר אוקיי, בוא נניח שאני אה, עסק שמקים, אתה יודע מה, אני מייצר שמלות אה, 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 קלה, למשל, בסדר? אוקיי, אני יש לי עסק של שמלות קלה. אם אני מוכר שמלת קלה, אני אקח איזשהו... אה, מספר עכשיו זה תקופת החתונות אז אני יודע שמלת כלה אני יודע מה למכור אותה להשכיר אותה נגיד לצורך העניין כמה אלפי שקלים לצורך הדוגמה נניח שזה אלף שקלים בסדר רק בשביל הדוגמה אין כזה מחיר אבל לא משנה <laughs> זה, זה מחיר מציאה כן אבל עוד, עוד <laughs> מעט תתחתן אז תדע על מה מדובר okay, כן. התחלנו <laughs> נו. כן. <טוב>. הנה, הנה <laughs> הקטע הדודתי בדיוק תבוא איתי לשולחן פסח אולי גם תעשה שם את הקטע הזה בקיצור השורה התחתונה, נניח שמכרנו את השמלה אחת באלף שקלים, נגיד שכל השמלות המחיר זהה וזה אלף שקלים. אז, אז בעצם המחזור שלנו הוא אלף שקלים, אבל עלה לנו לקנות את הבת ועלה לנו לייצר ושכר עבודה וכולי, אז נניח שעלה לנו ההוצאה הישירה, נניח שהיא עלתה לי ארבע מאות שקלים, ההוצאה הישירה לצורך העניין של כמה עלה לי לייצר עוד בלי המקום בלי ההוצאה הקבועה, הוצאה ישירה הוצאה משתנה עלתה לי 400 שקלים זאת אומרת הייתי צריך עוד בעד הייתי צריך זמן עבודה וכולי זאת אומרת שמה היא ה... נקודת האיזון כרגע או מהו הרווח הגולמי שלי הרווח הגולמי אני עושה את המחזור, פחות ההוצאה הישירה. נניח במקרה הזה הוא 1,000 פחות 400 שזה 600. זאת אומרת שנקודת האיזון כרגע, או הרווח הגולמי שלי, הוא 60%. מה זה אומר 60%? זה אומר שאם אני רוצה לדעת כמה כסף אני צריך למכור בשביל רק לאזן את עצמי מבחינת הרווח הגולמי שלי, אני לא צריך למכור באלף שקלים, כי אלף הם מכסים לי, uh, uh, ה... אני צריך להוריד מהם את ה-400, זאת אומרת שנותרו לי רק 600. אבל יש לי עוד הוצאות, אז אני לוקח ומחלק את זה ב-0.6, כי הרווח הגולמי שלי הוא 0.6. מקווה שלא סיבכתי פה אף אחד במספרים. אני תכף uh, פותח פה בדידים קצת. אה, בדידים, לזה. וואו. כן, כן, אני אשלוף את הערכה שלי. אז בעצם בהקשר הזה, אנחנו מדברים שאחוז הרווח הגולמי, הממוצע נניח, כי אין לי הרי כל השמלות באותו מחיר, אז אחוז הרווח, הרווח הגולמי במקרה הזה הוא 60%. אחוז. זאת אומרת, כדי לדעת מה הנקודה שבה אני צריך uh, למכור, או כמה... נגיד שכל המוצרים שלי זה מחיר זה, אז כמה בממוצע אני צריך למכור כדי בכלל שהעסק שלי יהיה מאוזן מבחינה גולמית, אז אני צריך למכור, אם אני מחלק את זה ב-60%, אז אני צריך למכור את, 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 את כמות המוצרים, אבל אני מחלק את, ה, את אותם ומכפיל ב-60%, זאת אומרת מחלק ב-60%, אני צריך למכור ב-1,600 שקלים כדי להרוויח את, ה, את ההכנסה שלי. המשמעות מבחינתנו, שזה עוזר לנו להבין כמה מוצרים צריך למכור. וגם באיזה מחיר, כי נניח שהחלטתי שאני לא אמכור באלף שקלים, אולי אני אמכור את זה בשש מאות שקלים כדי להיות אולי יותר תחרותי, אז כמה אז מוצרים אני צריך למכור? זאת אומרת, הנקודה הזאת היא עוזרת לנו להבין כמה כסף אנחנו צריכים אה, לתמחר ובכמה כמות מוצרים. כמובן שאם עושים את זה בצורה יסודית ונכונה, אז אתה עושה את זה פר מוצר. ואז כשאתה עושה את זה בכל שורה באקסל פר מוצר, ואחרי זה עושה תמצות של כל העניין הזה, זאת אומרת מיצוע של כל המוצרים, אז אתה מגיע למה היא נקודת הרווח הגולמי, מה נקודת האיזון שם. עד כאן שאלות? בוא ניתן אולי עוד איזה דוגמה, כי אני חושב שזה משהו שאפשר עוד להעביר אותו, מבחינת המספרים. אה, מבחינת מספרים. כן. אז אני חושב ש שאת המספר העקרוני אנחנו צריכים להבין, שבשורה התחתונה רווח גולמי, זה רק בגלל שזה מספרים, כן? זה כן. כאילו, יש... אני, איך, קושי איך... ארבע יחידות, אייל, אתה... זה, איך, כן. ארבע זה אחלה. מצאת מי... מישהו? בקושי, בקושי. אה, איך אמר לי מישהו אה, לפני כמה זמן? אה, יש לי אלרגיה למספרים. לגמרי. כן. אז האמת שזה רק בגלל שכנראה אה, המורים לא קיבלו מספיק שכר, ולכן אולי הלימוד היה קצת אה, יותר קשה. כי השעות להיות. מתמטיקה בדרך כלל הן לא השעות הראשונות ביום, הן במהלך היום וכולי, אז אולי זה הסיבה. כן. אז אנחנו מדברים על זה שהשורה התחתונה, כדי לחשב מהו אחוז הרווח הגולמי, אני מחלק את ה... את ה... קודם כל אני מפחית, ברווח הגולמי, אני מפחית מהמחזור. בסדר? מחזור זה סך הכסף שקיבלתי. הבאנו דוגמה עם אלף שקלים, אז זה מה שקיבלתי. אם מכרתי עשרה מוצרים, אז אלף כפול עשר, עשרת אלפים. עשרת אלפים. כן? אבל... זה רק המחזור, זה לא באמת מה שהרווחתי. אני, יש לי עוד הצעות שיהיו. זאת אומרת, שהיו... מתוך הכנסות המכירה שלך, אתה מפחית את כמה עלה לך לייצר. רק עלות הישירה. הישירה. זה הרווח הגולרי שלי. זאת אומרת, משיר. רק את, אם חזרנו לעניין השמאלות, רק את הבעד. נכון, התופרת. בשכר עבודה. התופרת. נכון. חוטי התפירה וכולי. לא את המשרד ששכרת, נכון. את הרואה חשבון. והרואה חשבון. והיועץ העסקי שמלווה אותך וכולי וכולי. בדיוק. אז אתה לא מחשב את זה, אתה מחשב רק את ההוצאה הישירה, שבאמת הוצאת אותה בשביל לייצר את המוצר, גם את המשלוח. אוקיי, נניח ששלחת, זה הוצאה ישירה. עכשיו אנחנו, אז אנחנו, נניח שבמקרה הזה הבנו שאנחנו מדברים על 60 אחוז רווח גולמי. כן. אז בעצם נקודת, זה עוזר לנו קודם כל להבין האם אנחנו מתומחרים טוב. והאם וכמה מוצרים אנחנו צריכים למכור. השלב השני, אנחנו צריכים לחשב, הרי זה לא באמת כל ההוצאות שלי, יש לי גם הוצאות קבועות, יש לי עוד הצאות אחרות שגם הן חלקן בהוצאות המשתנות, ואז אני מחשב גם אותן, ואני מגיע מהו הרווח התפעולי שלי. הרווח התפעולי זה בעצם, לקחתי את המחזור, את אותו אלף שקלים של השמלה, ומתוך זה אני מחלק ביחס... מפחית מזה את כל ההוצאות שהיו לי בעסק כדי לייצר את זה. זאת אומרת, כמובן שעל שמלה אחת זה לא רלוונטי, אבל נגיד שבאותו חודש מכרתי עשר שמלות, וכל שמלה אלף שקלים, אז זה עשרת אלפים שקלים, ועכשיו מזה אני מפחית את כל ההוצאות הקבועות ש... והמשתנות שהיו, ונניח שבמקרה של... מתוך הרווח הגולמי או מתוך המחזור? לא, לא, מסך מתוך המחזור. המחזור, אוקיי. Okay? וזה לוקח גם את ההוצאות הקבועות. וגם את ההוצאות המשתנות שחלקם הופיעו לי כדי לזהות את הרווח הגובי. זאת אומרת, פעמיים אנחנו מורידים את, ה... את אני ההוצאות. אני לא מוריד פעמיים, אני מוריד גם וגם. אני מוריד okay. גם את ההוצאות הקבועות וגם את ההוצאות המשתנות. בעצם כדי לזהות מהו הרווח התפעולי שלי, אני okay. בעצם מוריד כמעט את כל ההוצאות. למעט, כנראה יש עוד הוצאות קטנות שלא נוריד, בדרך כלל אולי הוצאות מימון וכולי, וכמובן מיסוי שלא נוריד. זאת אומרת שאם ניקח את אותה דוגמה עם השמלות, ומכרתי עשר שמלות וכל סמלה, שקלים אז עשרת אלפים שקלים היה המחזור שלי, יפה, אז ואמרנו שיש לי הוצאות קבועות, ואמרתי ש... שיש הוצאות משתנות, ונגיד שסך כל ההוצאות האלה והאלה הם היו שמונה מאות שקלים. זאת אומרת שנקודת האיזון האמיתית שלי היא מאתיים שקלים. הרווח התפעולי שלי היא מאתיים שקלים. על כל אלף, נניח שנשארו בסוף 200 שקלים, שזה בעצם לפני מיסים כמובן, יש גם כזה דבר. זה חשוב אבל להגיד את זה, נכון, כי הרבה אנשים, לפני תודה, מיסים. תודה, רושמים את האיזון שלהם בתור סכום מסוים, אבל לא מחשבים אפילו את המע"מ, אוקיי? שהמע"מ לא באמת שלהם בשום שלב בתהליך. נכון, ודיברנו על העניין הזה באחד הפודקאסטים, ולכן השורה התחתונה, אנחנו מבינים שבמקרה הזה, נקודת האיזון היא 200 שקלים. מצוין. זאת אומרת שבעצם יש לי 20% על המחזור. דרך אגב, זה, זה ממש טוב. 20 רווח. 20 רווח, רווח לפני מיסים. רווח לא, לא, לא לא נקי. לפני לא מיסים. לא נקי, אלא תפעולי. בדיוק. רווח תפעולי. Okay. זאת אומרת, רווח okay. לפני מיסים. אוקיי. Okay. מה זה אומר? זה אומר שאם אני רוצה אה, להגיד לעצמי שאני רוצה להרוויח איקס כסף, או לדעת כמה כסף בסך הכל עולה לי העסק. נניח שהעסק שלי, העלות, בסדר? העלות שבבוקר, בראשון לחודש, סך כל ההוצאות הקבועות וההוצאות המשתנות הממוצעות שלי יעלו 40 אלף שקלים. נניח שזה ההוצאות הקבועות והמשתנות בעסק שלי, אז עד שאני לא אכניס 40 אלף, אני אפילו לא הרווחתי עוד שקל. נכון. וכדי להגיע ל-0-0, לנקודת האיזון שדיברנו עליה, אני צריך להכניס לעסק מחזור. של 40 אלף שקל. זאת אומרת, שאם בעצם אני הגעתי למסקנה שסך ההוצאות החודשיות שלי בעסק הם 40 אלף שקלים, זה סך ההוצאות שלי הממוצעות, גם הקבועות וגם המשתנות, כמובן משתנה זה משתנה, אבל עד נקודה מסוימת זה נניח הגעתי שהם באזור 40 אלף שקלים, אני צריך לייצר מכירות מספיקות, כדי שהם יוכלו לעמוד בנקודה הזאת של 40 אלף, כי עד 40 אלף שקלים אפילו לא הרווחתי שקל, בסך הכל רק החזרתי את ההוצאות שהיו. ולכן אנחנו מבינים שאם נקודת האיזון שלי, נניח שבעסק נקודת האיזון או הרווח התפעולי שלי הוא 20%, אחוז. אני מבין שאני, מה אני צריך לעשות וכמה אני צריך למכור כדי שאני אדע כמה אני אוכל להגיע לאיזון. זאת אומרת שכל שקל שאני מוכר, תכלס נשאר לי ממנו רק 20%. וגם זה עדיין יפה אפילו 20 אחוז. זה, זה מצוין, זה אחלה כן, אחלה עסק, כן. כן. כן? יש הרבה עסקים מאוד גדולים במשק, שהם מרוויחים כמה אחוזים בודדים. כן. זה, זה, זה מצוין, זה כמובן תלוי ענף, זה ברור שזה שונה אם זה מוצרים או שירותים, זה ברור, אני לא נכנס, ולכל ענף יש את הרווחיות שלו. אבל בשורה התחתונה, אנחנו צריכים לדעת את המספר, לא חשוב מהו המספר, אבל אם אני יודע את המספר אז אני מבין כמה עכשיו אני צריך למכור בשביל לדעת מתי אני אגיע לנקודת האיזון בכלל להיות ב 0, -0. מעולה. למה זה חשוב? זה חשוב כי אני חייב לדעת את זה כדי לדעת כמה מוצרים אני צריך למכור. אולי זה לא ריאלי, אולי רמת התמחור שלי נמוכה מדי ואני צריך להעלות את רמת התמחור. אולי כמות הפרסום שאני עומד לעשות היא נמוכה מדי והיא לא תביא מספיק לקוחות ואז אני לא אגיע לאותה נקודת איזון וסתם נתפסנו ל-40 אלף, זה כל עסק עם, עם החישוב שלו אבל הרעיון המרכזי הוא לדעת מהי הנקודה הזאת מהי הנקודה שאם נגיע אליה אז אנחנו ב-0-0 זוהי נקודת האיזון כשאנחנו מקימים עסק ואנחנו לא יודעים מה ההוצאות הקבועות שלנו ומה ההוצאות המשתנות או כמו שאמר לי פעם מישהו מה ההוצאות בסך הכל? משרד, פקידה, האוטו שלי, מה ההוצאות? ויש עוד הרבה מאוד הוצאות שהוא לא לקח, למשל, את ה, את ה... קודם כל, את ההקמה של העסק, נכון? זה הקמה חד פעמית, השולחנות, הכיסאות, המזגן, השיפוץ של המקום. זה לא עולה כסף? אז זה נקודה אחת. הנקודה השנייה... אתה רוצה לשווק את עצמך, אתה לא החיה היחידה שמשחקת במגרש הזה. יש עוד, עוד כנראה בעלי עסקים שעושים את מה שאתה עושה, אז אתה צריך לשווק את עצמך, לא משנה אם תביא איש מכירות, תביא פרסום בדיגיטל, תעשה פרסום אופליין, זה יעלה כסף. עכשיו, צריך להניח הנחות יסוד שיעזרו לנו להבין כמה פעולות שיווק ופרסום ומכירות נעשה, כדי להגיע לנקודת האיזון. עכשיו ברור זה רק הנחות יסוד, אין לנו הרי כשמקימים משהו אתה לא באמת יודע את הנקודה המדויקת, אבל אתה יכול להעריך את הסבירות. למשל הרבה פעמים אנשים מאוהבים בעצמם, וזה בסדר להיות מאוהב בעצמך, אבל כשאתה מקים עסק אתה צריך לזכור גם שיש דברים שהם ריאליים. הרי לא סביר שבחודש הראשון כנראה תהיה מאופס מבחינת נקודת האיזון. זה גם די הגיוני. לא בטוח שבחודש העשירי גם, או ה-12. נכון. אם נניח הקמת äh, äh, עסק שקנית בו ציוד של כמה מאות אלפי שקלים, השווי של הציוד שקנית, הרי אתה לא משתמש בו בחודש הראשון. הציוד הזה יחזיק לכמה שנים. זאת אומרת שצריך להסתכל, נגיד שאתה לוקח מימון כדי לממן את עלות הציוד שרכשת, אז אתה äh, פורס את ההלוואה לכמה שנים כדי לאפשר לעצמך להרוויח. די מהר ולכן צריך לחשב גם את עלות ההלוואה. נקודה נוספת זה שהשימוש בכלים שיש בעסק, בעובדים שיש בעסק, תהליך ההכשרה של העובדים, זה לא שאתה מביא עובדים לעבודה וביום הראשון כולם עושים בדיוק את מה שאתה רצית, גם אם הוא עבד אצל מישהו שעושה עסק דומה למה שאתה מקים, זה לא אומר שזה בדיוק מה שקורה אצלך. ולכן אם אנחנו מסתכלים על כל התמונה הזאת, נקודת האיזון בעסק אם נדע אותה מההתחלה ונחשב אותה וכל זמן נראה איפה היא עומדת, נוכל להגיע למצב שנדע כמה אנחנו צריכים למכור, כמה מוצרים, כמה שירותים ובאיזה מחיר למכור את המוצרים שלנו ואני מרגיש שהעניין הזה של הידע, זה כן. פער מאוד מאוד גדול שנמצא אצל הרבה בעלי עסקים, אתה בטח יודע את זה טוב ממני כי אתה מלווה הרבה בעלי עסקים, אני חושב שבסוף אה, יש לבעלי עסקים הרבה מאוד קונספציות שהם אה, נמצאים בהם וכל מיני תפיסות, חלקן הגדול שגויות. וחלקן הגדול אופטימיות מדי, וזה בדיוק מה שמוביל אולי לפעמים עם עסקים לקריסה. כי הם עושים נכון. הנקודה אה, נניח, אה, עושים איזה חישוב כזה, כמו שאתה אומר, פשטני שאמרת, עולה לי משרד, מזכירה וזה, אה, 5,000 בחודש. זאת נקודת האיזון שלי, ואז לא מבינים איך הם מכניסים 30 או 40 אלה ועדיין לא מצליחים לסיים את החודש. נכון. אז וה ואז... והידע זה הכלי הכי טוב שלנו כבעלי עסקים. נכון, כי בסופו של דבר, כשאתה מקים עסק, זה בדיוק כמו שאתה נוסע ברכב, אף אחד מאיתנו לא היה מסכים לנסוע ברכ סגורים עם מסך שחור והוא לא רואה כלום. אז כן, בעתיד יהיה רכב אוטומטי כמעט לכל אחד מאיתנו, והרכב ידע לנסוע לבד עם החיישנים. אבל עסק אוטומטי כנראה שלא יהיה. אבל היא... עד שזה יקרה הנס הזה, כן? אז <חוס> אנחנו... אתה חושב ש... שאפשר יהיה? <חוס> מה, עסק אוטומטי? לגמרי. אני כן? שמעתי על כמה שמפרסמים בדיגיטל, שאם תבוא ללמוד אצלהם, יהיה לך עסק אוטומטי שיודע לעשות לבד. הבנתי. אני <חוס> הכנסה ש... פסיבית, ש... ה... כן. המשפט האהוב והידוע. אז הידוע. כמו שאני אוהב להגיד, אני לא מכיר מה זה הכנסה ספ אין hey, דבר כזה. אני חושב שבסוף אין דבר שמנהל את עצמו. בסוף כל דבר דורש ניהול. יותר ניהול, פחות ניהול, ברור שיש שונות, אבל אין מצב שמישהו לא מנהל את העסק. וכשמישהו לא מנהל את העסק, תנחש מה קורה. אז מישהו אחר מנהל אותו. בדיוק. למשל העובדים פתאום מנהלים אותו. פתאום העובדים מנהלים הלקוחות אותו. מנהלים הלקוחות אותו. מנהלים אותו. ולכן שם המשחק הוא שמישהו צריך לנהל את העסק. אני מגיע לכאן משיחה עם בעל עסק. שדרש מהעובדים שלו, עובדים ותיקים, לא עובדים אה, אה, חדשים, דרש מהעובדים שלו להביא איזשהו מידע על כל לקוח שהם נמצאים אצלו, למלא איזשהו מסמך קצר עם ארבע שאלות פשוטות, אה, כמה נתונים טכניים על, ה, על ה, אותו אה, מוצר תעשייתי שהם אה, אה, מטפלים בו, הם אנשי, אנשים שעוסקים בטכנאות של מוצר. ובמשך כמה חודשים, למעט אה, חלק קטן מהעובדים, רוב העובדים לא הביאו לו את זה. ומה המשמעות של זה, שבעצם מי מנהל את העסק? העובדים. העובדים! נכון. הם, הם החליטו שהם לא יביאו את זה כי זה דורש מהם אולי עוד דקה עבודה, זה באמת ברמה של דקה עבודה. מסרבל, זה מסרבל. זה מסרבל את העבודה <laughs> כן, ממש. זה קשה עוד דקה זה קשה. זה דורש, כן. אפילו שהוא הציע פתרון, אתה יודע מה, אל תרשום, תקליט את עצמך, קשה לך, תקליט, בדיוק הקלטה קולית של בדיוק 20 שניות, שתגיד לי מה הנתונים הטכניים, ובזה סיכמנו. אפילו את הדבר הממש קשה הזה, זה לא קרה, ולכן שם המשחק זה שבסוף עסק לא יודע להתנהל בעצמו, מישהו בוודאות מנהל אותו, או הבעלים, או המנהל, או העובדים, או הלקוחות, מישהו בטוח מנהל, עסק לא יודע להתנהל לבד, הוא גם. לא יודע להתגלגל לבד, אפילו אבן שמתגלגלת במורד ההר, גם היא לא עושה את זה מעצמה, יש כוח שמושך אותה, הגרביטציה קוראים לזה, שמושכת אותה למטה, היתרון שאבן שמתגלגלת למטה, שהיא לא צוברת תחב. אבן שמתגלגלת היא לא צוברת תחף זה יתרון yeah. אבל החיסרון שיכול להיות שהיא פוגעת במקומות שאנחנו לא רוצים ולוקחת את זה למקומות שאנחנו לא רוצים ואנחנו רוצים לנהל עסק שהאבן לא תלדרדר למטה אלא בדיוק נעלה את זה למעלה אבל במקום להיות uh, כמו סיזיפוס שרק דחף ודחף עד שהוא הגיע וזה יידרדר בחזרה למטה התפקיד שלנו גם לייצר עוגנים וגם לקבל את המידע כמו שאמרנו שהרכב הוא לא מכוסה במסך שחור ואנחנו לא רואים כלום ואם נעשה את זה בצורה נכונה ואם נעזר באיש מקצוע שזה הידע שלו זה הניסיון שלו שהוא גם יבחן את זה באופן אובייקטיבי בלי להיות מאוהב ברעיון או במוצר או בשירות אלא באמת במספרים אובייקטיביים נוכל להגיע למצב שנוכל גם להרוויח כסף ולדעת בדיוק גם מתי וכמה כי בסופו של דבר כשאתה שומע מישהו שאומר לך, תשמע, אני עובד המון, אבל לא רואה כסף? הרואה חשבון שלי אומר שהעסק רווחי, אבל אני, אני לא רואה את הכסף. אתה מבין שיש שם תקלה בתוך התהליך. ואיפה התקלה? שמלכתחילה לא ניתחו נכון את התהליך, ולא דיברו נכון, ושמו נכון את המספרים בתוכנית העבודה. לגמרי. אז אייל, אני חושב שהיה פרק מרתק, עם הרבה תובנות, גם קצת יצאנו מהקופסה והבאנו פה דברים נוספים מאוד מאוד מעניינים. ובעיקר, תדעו יותר על העסק שלכם, תלמדו אותו כמו שצריך, תדעו לחשב אותו נכון, ולהיות מאוהבים במוצר זה ובעצמכם, טוב. וזה זה כולי, אם, לא. אם אתם לא תאהבו לא את עצמכם, אף אחד לא אוהב אתכם, נכון. אבל גם לדעת להסתכל על העסק בעיניים אובייקטיביות, נכון ולדעת כי... לקבל את הנתונים הנכונים. נכון, כי בסופו של דבר... להיות בעל עסק זה לא לעשות רק את מה שאתה יודע, זה עוד לעשות עוד מלא דברים שהם לא קשורים. זה בעיקר לתכת. לא לעשות את נכון. מה שאתה יודע. אני תמיד אומר זה עשרה אחוז מהתחום המקצועי שלך, כן. ו-90% מלא מלא דברים שכבר דיברנו עליהם. אחוזים זה גם מערכה אופטימית לדעתי. אייל <laughs> פז, תודה רבה על הפרק <laughs> הזה. בכיף. תודה רבה גם לכם, נתראה בפרקים הבאים, יאללה ביי.